שלום לבימאית לילך סגל ולהצגה קליגולה. שלום, שלום. שלום, מאת אלבר קאמי. אתם עשיתם עיבוד להצגה למחזה הזה של קאמי. אפשר לראות עכשיו, כן, בסטודיו של יורם לוינשטיין. והלילה מספרת את סיפורו של קיסר רומא, קליגולה, שפעל בעריצות והיה נחוש לחשוף את חוסר התכלית שבחיים, שזה נושא פילוסופי שהעסיק את קאמי ביצירותיו. קליגולה של קאמי בוחר לגאול את נתיניו משיעבוד, לא מהשיעבוד אליו, אלא השיעבוד שלהם על ידי החיים חסרי המשמעות. והמחזה בעצם נפתח לילך במותה של אהובתו של קליגולה. שהיא בעצם הייתה גם אחותו, שגם הייתה אחותו. והפילגש שלו למעשה. כן, הוא בסך הכל בחור בן 21, ובשבר הזה של המוות הטראומטי הוא בעצם מתחיל להשתנות. הוא לא רואה יותר תכלית לקיום האנושי. הוא אומר, לעולם הזה אין שום משמעות, מי שמבין את זה הוא אדם חופשי. זאת נקודת המוצא של המחזה. נכון, אני חושבת שבעצם התובנה שאיתה הוא חזר, הוא נעלם. בעצם המחזה מתחיל בעלמותו של קליגולה לשלושה ימים. זה שבר גם בממלכה, קיסר נעלם, הכל עומד מלכת. והוא חוזר עם איזושהי תובנה חדשה, שבה בעצם העולם הזה שבו אנחנו חיים הוא חסר משמעות, הוא חווה כל כך, הוא מוכה יגון וצער, הוא פתאום מבין שהמשמעות שאנחנו נותנים לדברים היא בעצם זו שמובילה אותנו לצער ויגון וכאב. הוא מנסה לעיין את החיים בעצם ממשמעות, והוא טוען שאנחנו צריכים לחיות כאן ועכשיו. המשמעות שאנחנו נותנים לדברים במהלך חיינו היא זו שגורמת לנו צער. אני חושבת שגם באמת האתגר הגדול במחזה הזה היה להפוך את הפילוסופיה לדרמה. כן, שזה טקסטים שגם כתב אותם במיתוס של סיזיפוס והאדם המורד, זאת אומרת, הכתבים הפילוסופיים של קאמי, שנכנסים גם אל הסיפורים שלו וגם אל המחזה הזה. נכון, אני גם חושבת שבאמת האתגר שלנו היה שהקהל שיושב וצופה במהלך המאוד טרגי הזה גם באמת יוכל להתחבר למהות, כי בעצם קליגולה מגיע עם תובנה חדשה שהוא מאמין שיכולה לשנות סדרי עולם, והוא רוצה לגאול את הנתינים שלו מצער ושיעבוד למשמעות, והוא בעצם נענש כמו גיבור טרגי על הדרך. הגאולה שהוא חושק בה הופכת אותו לרוצח. הוא רוצח את כל מי שמסביבו. הוא בעצם לא רואה יותר טעם לחיי אדם. הוא מנסה לעשות את המהלך הזה, להבהיר להם את זה בכך שהוא בעצם מנשל אותם מירושותיהם, רוצח אבות, בנים, אונס. כן, הוא מנסה. ואי אפשר לפתור את זה באקט של טירוף שהוא לא אחראי למעשיו. לא, אין חוקיות. הוא מאוד אחראי למעשיו. שם בעצם הפחד מתחיל, כי הטרור אין לו חוקיות, הטרור של קליגולה. בעצם הוא מנסה להעביר את הנתינים באמת מסע שבו הם מצליחים להבין את התיאוריה שבה אין משמעות לדברים, כי בעצם כשאנחנו נותנים משמעות לחיים אנחנו חווים סבל נורא גדול, כי בעצם זה, והוא בעצם נלחם גם באלים, כי הוא אומר אנחנו נמצאים פה לזמן נתון, זמן קצר, ואנחנו, זה שאנחנו נותנים משמעויות לדברים בעצם לא נותנים לנו לחיות את החיים במלואם. אנחנו שואפים לכסף, לממון, לשם, לאהבה, ואנחנו, הלב שלנו נשבר, אנחנו בעצם לא מצליחים להגיע לאן שאנחנו רוצים. והוא מעביר באמת את הנתינים שלו איזשהו סף כמעט בלתי אפשרי של להוציא את כל הערכים האנושיים האוניברסליים בשביל שהם יצליחו להבין שבעצם אנחנו חיים כאן ועכשיו, וזו באמת המשימה העיקרית שלו. והוא נענש על זה שבאמת בסופו של דבר החירות שלו היא על חשבון החירות של אנשים אחרים. החירות היא תמיד על חשבון מישהו אחר. כן, משפט מאוד חזק שם. חזק הזה. כדי שכל אחד יחרוט את זה, נראה לי, על דלת ביתו, ויאמר את זה לעצמו כל יום. אבל זה דבר מאוד מורכב, כי קאמי עסק הרבה בנושא של חירות, אבל גם בנושא של מוסר. השאלה איזה פתרון מוצא קאמי כמחזאי ללכת בכפיפה אחת, עם חופש מסוים ועם מוסר. כן, אני חושבת שבגלל זה יש שם את המפגש בין שני הערכים שחירייס מייצג מנגד, שהוא אומר אי אפשר לחיות ללא משמעות. ואני חושבת שגם בגלל זה בסופו של דבר גם קליגולה נענש. זה ברור שאנחנו מבינים כקהל שהרצח הזה הוא בלתי נמנע.
הרצח שלו. הרצח שלו, כן, שהוא בלתי נמנע. אגב, אני רגע מפסיקה אותך, כי יש את האנשים שמשתפים איתו פעולה. ומבינים אותו, ומבינים אותו. לא יודעת אם הם גם מבינים אותו או גם פוחדים ממנו, הפחד הרי זה הכוח. הפחד הוא משתק. זאת אומרת, כדי שתהיה אפלה, מישהו צריך לשתף את הפעולה, כדי שהיא תתפשט. למה לוקח להם כל כך הרבה זמן להתגבש עם ההתנגשות הזאת? מפחדים, אבל בסוף מוצאים לפועל את ההתנגשות. אני חושבת שבסופו של דבר, זה חלק מהדברים שקמים מנסה להוציא במחזה הזה, שהפחד הוא משתק. אתה מאבד את הזהות העצמית שלך, ואתה לא מצליח להוציא לפועל הרבה מאוד ערכים, כי אתה מפחד ואתה דואג לעצמך ולמשפחה שלך, ואתה מנסה לשמור על איזשהו אינדיבידואל ועל איזה קיום אישי, ובעצם המסע שלהם והגילוי שלהם זה שרק אם הם מתאגדים ומצליחים לעמוד ולא לפחד בעצם למות, כי כשאתה בא וחותר כנגד מנהיג, סכנת המוות מאיימת גם עליך. וכשהם מבינים בסופו של דבר ומעיזים ללכת עד הסוף עם האמת שלהם, שם הם מצליחים להתאגד ולהוציא לפועל את הרצח הזה. אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו תחת טרור, בינינו לבין עצמנו אומרים, היינו עושים ככה וככה, אנחנו לא מעיזים להוציא את זה לפועל. אנחנו מעדיפים לשמור על כן, זה קיים במשפחה, בבית, במקום העבודה, בחברה, הדברים האלה ממש יומיומיים. בואי נאמר איזושהי מילה אחת באמת גם על התפאורה, על איך נראית הבמה, שגם יש שם עבודת וידאו מרתקת. בעצם השחקנים מוקפים בכל הקירות והעמודים, ועליהם מוקרנות עבודות וידאו יפהפיות, שכמובן מהדהדות תודעת הדמויות. בעיקר זו של קליגולה, כמו הזיכרונות שלו. נכון, אני חושבת שבכלל האמצעי הזה של הוידאו ארט הוא באמת איזשהו סוג של, זה עוד שכבה שבה אני יכולה לספר את הסיפור של, ואיזה מין בבואה של משהו שמתרחש בנפש שלו, וגם באמת לוקיישנים. ויש גם את הרגע הזה שבו הוא בעצם כאילו סוגר את כל הזיכרונות, ואומר, כן. לא נשאר יותר כלום, ובעצם אנחנו נשארים עם מין מסך משלג כזה. כן. אז זה באמת עוד אמצעי לספר את הסיפור, ועוד שכבה שבה אנחנו יכולים להגיד עוד משהו. את עובדת בסטודיו, מה משך אותך דווקא להעלות את המחזה הזה, שהוא באמת כן, אני מנהלת מרתק, אבל תובעני ולא פשוט? אחד, אני חושבת שבאמת תיאטרון טוב הוא תיאטרון שממשיך להדהד גם כשהקהל יוצא החוצה, והוא פותח איזושהי תודעה חדשה, והמשימה שלי הייתה שהקהל יישב ובאמת תיווצר שם איזושהי תחושה שאתה מצד אחד חומל וזועם בבת אחת כאילו על הדמות הזו, וזה איזשהו סוג של בבואה עצמית שכולנו, בכולנו יש גם את האופל הזה, וכולנו רוצים להנהיג וללכת רחוק. ואני חושבת שהדבר הזה, האמביוולנטיות הזאת והשאלה שנפתחת שם, באמת כמה רחוק אנחנו מוכנים ללכת עבור משהו שלנו, אמביציה גם הרבה פעמים היא מעברת, וכמה רחוק אנחנו מוכנים ללכת, זו שאלה שרציתי לפתוח שם, וגם שלא ישפטו אותו מההתחלה, שיוכלו לחמול, כי בעצם כמי רצה להוציא החוצה, שהכל בעצם נובע מאיזושהי טראומה אישית, שמובילה אותו לאיזשהו מסלול של הרס עצמי כזה. מעניין שהוא מוצג גם כאומן, אדם בעל נפש אומן, כן? הוא רואה את הטבע, הוא רואה את הבריות, הוא רואה את העולם, הוא יודע לכתוב שירה, קליגולה, אבל הוא מפנה לכל זה עורף. כן, אני חושבת שמה שקליגולה, המבחן שהוא מעביר בעצם, את הנתינים שלו, זה מבחן שהוא גם מעביר את עצמו. הוא נמצא כל הזמן בקונפליקט פנימי מאוד מאוד עמוק, כי גם הוא צריך להוציא מעצמו את הרגש ואת האהבה ואת החמלה. לכן הוא כל הזמן נתקל גם במפגשים מאוד קשים עם עצמו, שם את הרגע הזה שהוא עובר איזשהו, יש לו איזה דיאלוג, מונולוג פנימי כזה, שבו הוא באמת כל הזמן נע בתווך בין אני מסוגל ללכת עם הדברים האלה עד הסוף, או אני לא, כי הוא בן אדם רגשי, הוא אומן, הוא בן אדם שיש לו פיוט בנשמה. כן. והוא צריך גם להוציא את זה ולעיין את זה מתוך עצמו, בשביל להצליח להוציא את זה לפועל. וגם אחרי שהוא נרצח, הוא עוד ככה מהדהד עלינו מעבודת הוידאו ואומר, אני חי. זאת אומרת, עובדה שאנחנו יושבות כאן באולפן עכשיו, בתל אביב 2016, ומדברות בדמות הזאת של קליגולה, כי הרוע שהוא ייצג והתפיסת הרוע שלו הייתה מאוד מושכלת, מודעת, מנומקת היטב. הוא לא היה רוע אקראי וגולמי. הוא היה מפותח ומנומק.
ואני חושבת שהרלוונטיות של המחזה הזה להם שלנו, זה באמת בחדר החזרות כל פעם זעזע אותנו. זאת אומרת, זה משהו שהוא ממשיך להדהד וצריך להיות כמו נורת הזהרה, שכל הזמן נמצאת ומהדהדת בחיים שלנו גם כן. והוא גם אומר, האמת שלי והאבסולוטיות שבה בחרתי ללכת עד הסוף, תמשיך להדהד בתודעה שלכם. ואנחנו גם רואים את זה, בזה באמת נורת הזהרה, שאנחנו צריכים כל הזמן לראות לנגד עינינו. ולהעיר. תודה. באמת, לילך סגל, ההצגה קליגולה בסטודיו של יורם לוינשטיין, רוצו לראות, תה, שבת שלום. שבת שלום. מוארת, לא אפלה. להתראות.